אז בואו נשמע רגע מה קורה שם. שלמה רז היה דובר מבקר המדינה במשך שנים ארוכות. מר רז, שלום, בוקר טוב. שלום עטילה. תודה שאתה מצטרף אלינו. דיברנו מוקדם יותר עם ליאור השימוני, שאתה בוודאי מכיר, בחייה במשרד מבקר המדינה, והיא אומרת, התרענו, עשינו פולו-אפ על ההתראה הזו, ולא הקשיבו לנו. אכן כך, צריך לעבור על הדוח, על הדוחות, כפי שאני עשיתי. תכף אני גם אתייחס להתנהלות של משרד מבקר המדינה בקדנציה הנוכחית, ותשמע, זה פשוט דוח נבואי, ואם אני ארצה להיות קצת פחות נמלץ, אז אני אגיד, הוא צופה פני עתיד. מספיק לקחת מדוח המעקב. אני רק אסביר שעושים, מבקר המדינה עושה דוח מעקב, אם הוא חושש, חושד, או שיש לו מידע, שליקויים שהוא חשף בדוחות קודמים לא תוקנו. אז מספיק לקרוא את סעיף 7, בדוח המעקב מ-2011, וכתוב בו, בחוות הדעת צוין כי תשתיות הדרכים אינן מספקות. הכבישים ושבילי הגישה היו צרים, ולא התאימו לקליטת מאות אלפי האנשים המבקרים באתר. מה אתה צריך יותר מזה? הדברים היו כתובים, הדברים היו ברורים, הדברים הובאו לדיונים בכנסת, ומתברר שבשטח לא קרה שום דבר. כן, אז אתה אומר שיש לך התייחסות גם למה שקורה עכשיו. כלומר, אנחנו לא שמענו עדיין את משרד מבקר המדינה קופץ על המציאה במרכאות, ואומר, אנחנו נחקור, הם אומרים, אנחנו באמצע ביקורת על מקומות קדושים, ממילא ובלי קשר לעשות. אז בוא אני אתן לך את ההסתכלות שלי, ואתה כבר הזכרת שהייתי דובר הרבה מאוד שנים. ליאור השימוני עומדת בראש החטיבה שהייתה גם מעורבת ביותר בבדיקת אסון הכרמל, השריפה. אז הם היו בשטח עוד כשהלהבות היו בעיצומן, וכבר אז התחילו לבדוק את העניין. אני אביא דוגמה נוספת, העורף במלחמת לבנון השנייה. צוותי ביקורת יצאו עוד תוך כדי. לא ברורה לי מה זה האמירה, נבדוק במסגרת, במטלת ביקורת כללית. אבל לעניות דעתי, הבעיה היא הרבה יותר גדולה. הרי מבקר המדינה הצהיר ושב והצהיר שהוא לא מפנה אצבע מאשימה, שהוא לא מציין שמות, אז מי יהיה אשם בעניין הזה? אני מזכיר שלפני כמה חודשים היה דוח ביניים בנושא הקורונה, מי שקרא אותו לפי מיטב זיכרוני לא מצא את השם של ראש הממשלה ששם את עצמו כציר מרכזי בכל נושא של טיפול הקורונה. ואני מעלה השערה, אני מקווה שאני לא טועה, שכל המחשבה שמבקר המדינה יבדוק את העניין, או הצהרות שהוא בודק את העניין, נועדו בעצם לגרום לכך, או לנסות לגרום לכך, שלא תקום ועדת חקירה ממלכתית. אגב, לוועדה לביקורת המדינה יש סמכות להקים ועדת חקירה ממלכתית באמצעות, בעקבות דוחות של מבקר המדינה. יותר מזה, לוועדה לביקורת המדינה גם יש סמכות לבקש מהמבקר מה שנקרא חוות דעת, כלומר להגדיר לו מה לבדוק. במינימום שבמינימום היה צריך לעשות ההליך הזה שהוועדה לביקורת המדינה או הכנסת כולה או הממשלה כן. היא שתגדיר למבקר המדינה בדגש על מבקר המדינה הנוכחי מה צריך לבדוק בקשר לאסון הנורא בהר מירון. מר רז, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת שמשתמעת מדבריך. אתה אומר בעצם אל תסמכו על מבקר המדינה בקדנציה הנוכחית. כלומר, אם אנחנו שומעים עכשיו דיבורים על בדיקה אצל מבקר המדינה, זה רק כדי להרחיק את זה מוועדת חקירה ממלכתית. אני אומר שאלה החשדות שלי, אלה המחשבות שלי, ואני אומר אותם בהתבסס על העובדה שהייתי 12 שנים דובר במשרד מבקר המדינה, ולפני כן 30 שנה הייתי עיתונאי, מרביטן, כתב פוליטי, ואני חושב שאני מכיר את המערכות די היטב, בדגש על ההיכרות המאוד אינטימית שלי, ועל הקשר שמתמשך גם עכשיו כן. עם אנשים שקשורים במשרד מבקר המדינה. שלמה רז, לשעבר דובר משרד מבקר המדינה, תודה רבה שדיברת איתנו. סימני קריאה מטרידים, תודה רבה.